אתמול הגיעו פועלים ושמו פה סום הכנה לריצוף בשטח של המרפסת. עכשיו שמתי לב לקטע הזוי, כל הסום רטוב. עכשיו כשאני מסתכלת אצל השכנים, הסום שלהם יבש לגמרי. עכשיו העניין הוא שזה לא מוצא חן בעיניי, ועם הקבלן אין טעם לדבר כי מידת האכפתיות שלו שואפת למינוס. אז אני חושבת שאני הולכת לטפל בזה לבד. אני אחליף את הסום. אני לא בטוחה שמותר לרצף על סום רטוב. מה שאני יכולה לעשות לבד, אני אעשה לבד. אני פשוט אחזיר את הסום הזה לשם, למעלה, ומשם אני אקח את הסום הנקי והיבש ואני אשים לעצמי במרפסת, כי האמת היא שעם כל הרטיבויות ועם כל הנזילות שהיו לי ועדיין יש לי בית, אני כבר בסיוטים מהרטיבות. אם אני צריכה להשקיע עוד קצת מאמץ בשביל הבית שלי, אני אעשה את זה. Trying to wreck my life, why don't you just smile and have a good time about it? I'm always trying to see the bright side of everything. You're always down about it. You're always telling me that I might as well give it up again. You're gonna do what you want every night. אני גאה בעבודה שלנו אתמול עם חיימי. כל פעם שאני יוצאת לפה ואני רואה את היופי הזה, אני מה זה מבסוטית. היום אני מרגישה לגמרי מולטיטאסקינג. ככה, קודם כל, סרטון חדש על האינסטגרם בעריכה. כביסה אחת שמתייבשת, כביסה שנייה בדרך, אוכל שמתבשל, ואני עוד רוצה לסדר את הסטודיו כי אתמול היו לי צילומים וקרייסיס מה שהולך שם, ולהעביר סמרטוט בבית כי צריך להעביר סמרטוט מדי פעם, למרות שצריך להעביר סמרטוט כל 5 דקות בבית הזה, אבל בסדר. ואני מחכה לדור, אתם לא מבינים כמה דברים קטנים וחשובים אני הזמנתי ואני מחכה להם שיגיעו והם פשוט לא מגיעים. לפעמים אני מקבלת חבילה, נגיד מאיביי, שזה נשלח, לא יודעת, הונג קונג, סין, דברים כאלה, אני מקבלת אותה אחרי 1.5 שבוע, וזה כזה, אומייגאד. ומכל מיני אתרים, נגיד כמו קלט, זה מגיע אחרי 2 חודשים. אין להבין את דואר ישראל, אבל כן, רק רציתי לספר לכם שאני מולטיטאסקינג. והתאמה מתקדמת, אני מאמינה שעוד חודש מהיום, תחזיקו לאצבעות, אני מקווה, עוד חודש, הסטודיו החדש כבר יהיה פתוח ותהיה גישה לשם, והמרפסת תהיה מוכנה כאילו, ואז תוך, אני מאמינה, 0.5 שנה, גם הם יבואו לסדר פה בבית את כל הנזקים. 0.5 שנה זה נשמע המון, אבל עד סוף התאמה יש לנו עוד שנה. אז 0.5 שנה נשמע לי פחות משנה. זה מדהים כמה שאני כל פעם מנסה למצוא נוסח שכאילו יראה לי אופטימי כזה, ולשכנע את עצמי שהנה אוטוטו זה נגמר, זה בקרוב נגמר. מה זה 0.5 שנה? זה כלום. עד היום הולדת שלי זה ייגמר. אני תמיד אומרת לעצמי שבטוח יבוא איזשהו שלב מתישהו שאני וחיימי נצחק על כל התקופה הזאת של תאמה, כי תמיד אחרי כל תקופה קשה באה תקופה הטובה. אז בתקופות הטובות תמיד אומרים כאילו וואי איך שרדנו, וואי איך היה לנו ככה, איך היה לנו ככה. אני מה זה מחכה לתקופה הטובה הזאת. אני רוצה לצחוק כי באמת כל יום שאני קמה, כל יום
out of the nowhere, בא לי איזו צרה חדשה, נזילה חדשה, משהו שקרס, משהו שהתקלקל, משהו שלא עובד, כל פאקינג יום, כל יום. וזה הזוי, ואנשים מתרגלים הרי לכל דבר. אז אני כבר כאילו רגילה לזה, פעם זה היה בשבילי טירוף ווואי וזה וזה, והיום אני כזה קמה בבוקר, נו טוב, הלכו לי התוכניות שלי להיום, נו טוב, כזה, כאילו, מדהים. אבל הכי קשה לי, לא, הכל קשה לי, אבל אחד הדברים שהכי קשים לי זה שאני לא יכולה לצאת מהבית. אני רוב הזמן בבית, אני משתדלת להביא את כל הלקוחות שלי לפה, אני מאפרת פה ואני מלמדת פה ואני מצלמת פה ואני הכל משתדלת לעשות פה בגלל שהבית פתוח. הבית פשוט פרוץ וכל הזמן אתם, הצופים, כותבים לי תיזהרי ויש גנבות ויש זה ואני יודעת את זה, ברור לי. וזה פשוט להיתקע בבית כל היום. השעה 10 בלילה, לא הספקתי לנקות את הבית היום. ערכתי את הסרטון הזה כל היום. ועכשיו אני יושבת על המבחנים של חיימי בתקופת מבחנים. דרך אגב, אם יש פה סטודנטים שצופים בסרטון הזה, בהצלחה לכם, זו תקופה מטורפת, אני יודעת. בקיצור, אני יושבת לעזור לו במבחנים, לעשות לו מיון של שאלות, לא יודעת מה הוא ביקש, אבל כל מה שאני יכולה לעשות כדי שיקבל ציון כמו שצריך, אני מוכנה לעשות. קיבלתי הודעה. בקיצור, כן, זהו, וואי, אני גמורה, אין לי עיניים, פשוט אין לי עיניים. כל מה שראיתי היום זה את המכונת כביסה, את המתלה כביסה, את התנור שמבשל אוכל ואת המסך של המחשב. ככה עבר היום שלי. בסדר, מקווה שיהיו לזה תוצאות חיוביות וטובות. יאללה, אני חוזרת למבחנים של חיימי. בסוף אני זאת שמוציאה תואר. אמרתי לו, בסוף התואר, כשאתה מסיים, אני רוצה לקחת את הכובע ולהעיף באוויר. למה מגיע לי? אני יושבת ועוזרת לו עם העבודות, אני יושבת ועוזרת לו עם המבחנים, אני תומכת בו נפשית, מנטלית, ומאכילה אותו באוכלים טעימים. זה הכי חשוב. אבל אני רוצה להעיף את הכובע. מה? מגיע לי תואר גם. 2 במחיר 1. תשים מצלמה אבל שנייה רגע. מעלימה ראיות. אנשים צריכים לראות דברים מסוימים עדיף שלא יראו. רואים כזה את כל התמונה. שיראו את כל התמונה. תמה 38, ברוכים הבאים לבית שלי, נו מה נעשה? מה אפשר לעשות? אני רוצה לדעת אם יש עוד מישהו בבית שמסיים שוקולד בצורה כזאת. מוצאים משם את הכל, כאילו, עד הפיסה האחרונה של נוטלה. וזה לא שאין עוד אחד כזה, ספר, אבל חבל לבזבז כל מיליגרם של הדבר הזה. ובתוך הראיות שאתה לא מצלם, אמרתי אתה לא מצלם. אין פה כלום. יש פה כיסא. אין כלום כי לא היה כלום. אותך לביבי. רגע, אבל הרעיון היה בכלל לצלם אותך מגיב למילה אוכל. לא. זה לא היה רעיון לצלם אותי עושה סנדוויץ'. אנשים רוצים לראות ריאליטי, לא? ממי, אותך מגיב לאוכל זה ריאליטי הכי טוב. אין יותר ריאליטי מאשר להכין לי סנדוויצ'ים. אין יותר ריאליטי, זה מה שאני עושה כל היום, הם לא יודעים את זה. כן. הם לא יודעים את זה. בבוקר את מכינה סנדוויצ'ים לערב, בערב את מכינה סנדוויצ'ים למחרת. ובין סנדוויצ'ים אני גם מכינה ארוחות. כן. איך צמחתי להיות 1.90 מטר? זה סנדוויצ'ים. אולי תספר לצופים שאכלת ג'חטון אחרי שנתיים. וואי, נכון. ג'חטון. מתי? אתמול? שלשום? מתי זה? שלשום. שלשום. עם רסק,
ג'חנון עם רסק חריף, שתי ביצים. שתי ביצים, נכון. מה אתה אומרת ביצה? 2 אכלתי. אחרי כמה? אחרי 2 שלא אכלתי? 2. כן. עכשיו השאלה היא אחרת. איך אתה מתמודד עם רמת השומן שהצטברה לך בתאים? לא היה ולא נברא. למה אני מחזיק את המצלמה? למה את לא שמה סטנד או משהו? איך אתה מתמודד עם רמת השומן שהצטברה לך בגוף? אני מכחיש. אתה נראה כמו קוקלוס. הם עושים רעש. מאוד יפה לך, על רקע בהיר יש הילה סביבך של שמש. אתה נראה כמו ג'יזוס. הללויה. מה אני אגיד לך? אז מה, הייתי חסרת טקט? כן. לא, אבל זה מעצבן אותי. כי אני לא מבינה את ההיגיון של זה. אתה רוצה לקדם את האינסטגרם שלך, סבבה. אבל ברגע שאתה קונה עוקבים, והמספר עוקבים שרשום אצלו, זה לא אנשים שבאמת מעניין אותם התוכן שלו. בסדר, מי שרוצה לבזבז את הכסף שלו על עוקבים קנויים, בעיה שלו. נו, אז בסדר, אז מה חוסר טקט בלהגיד לבן אדם את האמת בפרצוף? שזה חוסר טקט אצלך. למה? אז מה עדיף להגיד כן, כן, נכון, איזה יופי? לא, אבל להגיד לבן אדם שכל אחד בוחר בדרך שלו? ברור שכל אחד בוחר בדרך שלו. זה הכל, לא לתקוע לבן אדם אצבע בעין ולהגיד לו שזה שאתה קונה עוקבים זה חרא. אולי הוא לא מבין? הוא מבין. אני לא חושבת שהוא מבין. אני חושב שמי שקונה עוקבים מבין את ההשלכות של זה. אני לא בטוחה. ומבין מה זה עושה. אני לא בטוחה. אני חושבת שמי שקונה עוקבים, אולי אפילו לא יודע, אולי הוא חושב שאם הוא קונה, הרי מה מספרים? כל מי שקנה עוקבים, ובלי שמות, ודיברתי כבר עם כמה, אמרו לי, לא, אבל זה אנשים אמיתיים. הם חושבים שזה אנשים אמיתיים שגרים פה בשכונה, ויעשו להם עוקב, ופתאום התלהבו מהעבודות שלהם ויזמינו אותם. הם לא מבינים שזה אנשים בכלל מחול, אנשים שזה לא רלוונטי בכלל. כל מיני תאילנדים ופיליפינים שמקבלים 10 סנט. ברור שזה אנשים אמיתיים. מה זה אנשים אמיתיים? אנשים שפתחו פרופיל באינסטגרם. לי יש 8 פרופילים באינסטגרם, אז כולם אמיתיים, הם שלי. סתם, יש לי אחד, אבל נניח, כן? לא באלף תוך. יכול להיות שהם בכלל לא מודעים לזה. זה שיש לך 100,000 עוקבים באינסטגרם שמתוכם האמיתיים שלך, האמיתיים זה 15,000, אז אתה שווה 15,000 ולא 100,000. כאילו כשיש לך 100,000 עוקבים ואתה הולך לישון ואתה אומר וואלה אני מפורסם, אולי אנשים לא יודעים את זה. הנה, תספרי להם. אין לי מה לספר להם, מה יש לספר להם? הנה סיפרתי. לא. וואי, חדר מדרגות נראה מפחיד. כאילו, היה פה פיגוע. כשהייתי קטנה, היה לנו בעניין 9 קומות, ואנחנו בקומה 3. עכשיו, בקומה 9, אני חושבת שעליתי לקומה 9 עד גיל 11, אולי פעמיים. אני לא זוכרת למה. אולי גליתי עם סבתא לאנשהו, על איזה שכנה, אני לא זוכרת. ובקומה 9 הייתה יציאה לגג. והיא הייתה עם סורגים שחורים, והיו שם כל מיני כבלים. כאילו, היו במקום 4 דירות, היו 3 דירות. חשבתי שמישהו צועק, לא? במקום 4 דירות, היו 3 דירות. אני הולך לראות מי אני. חולה אקשן. חזקת שווא. בקיצור, אז היו 3 דירות, ובמקום הדירה הרביעית הייתה עלייה לגג.
ואני כנראה כשעליתי לשם, הייתי קטנה, וכל כך נבהלתי מהרשתות השחורות האלה, זה היה פשוט סיוט, זה היה מפחיד, כאילו, מפחיד ברמות מטורפות. ולא ידעתי מה זה, פשוט זה היה מקום מפחיד. בדמיון של ילדה זה היה מקום מפחיד. ולא הסכמתי לעלות לשם יותר, כאילו, בשום מצב. עד שבגיל, נראה לי 12, 13, הכרתי ילדה שהייתה גרה בקומה תשיעית. לא יודעת מאיפה היא צצה, בחיים לא ראיתי אותה, טוב, לא ראיתי הרבה שכנים. אבל הכרתי אותה ונהיינו חברות ממש טובות, והייתי הולכת אליה הביתה. ורק אז נאלצתי להתמודד עם העלייה לגג הזאת. זה היה סיוט. מה מוסר השכל? מוסר השכל שאסור להראות לילדים דברים מפחידים, כי זה יכול לעשות להם טראומה. אסור להראות דברים מפחידים, להפך, אז איך הם מתמודדו עם זה? לא צריך להתמודד עם זה. שיגדלו ואז שיתמודדו. לא מסכים. בטח שכן. מה זה לא מסכים? אני חושב שצריך להראות דברים מפחידים. אולי צריך להראות את זה במידה ולא בפום, אבל בטח שלהראות דברים מפחידים. זה כמו לא לדבר עם ילדים על מוות ודברים כאלה. אפשר לדבר עם ילדים על מוות, אבל באיזה גיל? בגיל שהוא שואל. אם הוא שואל בגיל 6, אז בגיל 6. לא. ואם הוא שואל בגיל 2? בגיל 2 מאוד לא יודע לדבר. ואם הוא מספיק חכם בשביל לדבר בגיל 2, אז אני אגיד לו מה זה מוות. מה זה מוות? לא יודע, אבל אני אמצא מה להגיד לו. מה זה מוות? איך אתה מסביר לילד בן 2 מה זה מוות? בוא נגיד את זה ככה. קודם כל שיעור ילדים, ואז אנחנו נדבר. אסור להראות לילדים דברים כאלה. מה קרה לך? נפש של ילד. אז מה תגידי? אם איזה סבא, נגיד הסבא של הילד מת. עלה לשמיים. עכשיו הוא גר בשמיים. נו, אז זה מת, זה ככה להגיד לו. אבל הוא ילד לא מבין מה זה מוות. אז להגיד לו שסבא הלך והוא לא יחזור. למה שמים את סבא באדמה? איך הוא ינשום? למה הוא לא צריך לנשום? הוא לא צריך יותר לנשום. למה? כי הוא עבר למקום אחר. הוא עבר למקום אחר שכולו טוב. בתוך האדמה טוב? יש שם תולעים וג'וקים. נגיד שהוא לא יישאר בתוך האדמה. אז לאן הוא ילך משם? איך הוא יצא משם אם סגרו אותו ובתוך וחפרו? זה כבר קשור לביולוגיה, זה 5 יחידות ביולוגיה. הוא יתפרק שם לחתיכות, מה? ילד לא ישאל את זה. בטח שילד ישאל. ועוד פעם, אם ילד ישאל, אז סבבה, אז אני אגיד לו. הוא ירקב שם, עד שלא יישאר ממנו זכר, והעצמות המסכנות שלו יום אחד עוד 1,000,000 שנה מישהו יחפור ויוציא משם ויגיד, הנה זה אדם פרה-היסטורי. מה? לא שום דבר, אני אגיד שהוא עובר משם למקום אחר. איך? יש שם דרך? יש שם כביש? לא כל דבר זה. אל תשאל שאלות, לא תשמע שקרים. בדיוק. אני סנדתי את המשפט כשתגדל תבין. אני סנדתי את המשפט הזה. ואת יודעת שדווקא בחינוך שלך, את כן לימדת אותי דברים שילדים מכירים רק בגיל... שילדים לא מכירים נקודה. שילדים פוגשים בתור אנשים בוגרים. כי אני רציתי להעביר לך רציונל. יפה, אז אני מסכים שככה צריך להיות. אבל זה עדיין אומר שצריך לחשוף ילדים בגיל צעיר לדברים מפחידים. אני נמצאת באשדוד, הגעתי עד אשדוד בקניון סיטי, ואני הולכת לבי של שופרסל במטרה למצוא מקסימום מוצרי איפור שווים בתקציב של עד 100 שקלים. יש לי 100 שקל לבזבז, ואני ממש סקרנית לדעת מה כבר אפשר למצוא שם מהמותגים החדשים כמובן. כן, זה הבמפר. טוב, בואו נראה. זה השאלה שלי היום, כמובן שהתמקדתי בקטריס. בוקר טוב, אני עושה לי קפה של הבוקר. ואני תכף הולכת להתאפר עם המייקאפ והמוצרים של קטריס שקניתי אתמול. מקווה שאתם עוקבים אחריי בסטוריז ובכלל באינסטגרם, כי אני מעלה סקירה לשם עכשיו. יש לי פינה שעדיין אין לה שם, קראתי לה בינתיים חדשות וסוואצ'ים, ואני מעלה לשם סקירות של כל מיני מוצרים חדשים שמגיעים אליי. כל עוד בינתיים אין לי אפשרות להעלות סרטונים לערוץ הראשי, אז לפחות כל הסקירות וכל האקשן עבר לשם. וכן, אני שותה קפה של פשוטי העם. מי עוד שותה קפה של פשוטי העם? תרשמו לי בתגובות. בקיצור, אני הולכת להתאפר עכשיו עם המייקאפ הזה של קטריס, ועוד פעם עלה לי.
כי אני שוב, אתמול הייתי בחנות וראיתי שהם הביאו 4 גוונים. עכשיו אני אומרת, נגיד והתקציב שלכם מוגבל, למרות ששופרסל בעיניי זה מעצמה, אבל סבבה, נגיד והתקציב מוגבל, תביאו גוון מאוד מאוד בהיר, תביאו גוון מאוד מאוד כהה, ותביאו 2 באמצע כדי שכל אישה, כל מי שחיה במדינת ישראל ורוצה לנסות מוצר חדש, מדובר ב-32 שקלים, תוכל להרשות את זה לעצמה. אני מלמדת, יש לי תלמידות שבאות ללמוד להתאפר, והן בכל מיני גווני אור, ואני תמיד מנסה לעזור להן, כאילו להתאים מוצר שמתאים גם לתקציב, כי לא כל אחת יכולה, אם היא כהה, לא כל אחת יכולה ללכת למותג איפור מקצועי ולקנות מייקאפ ב-170 שקל, אבל אין לה אפשרות לקנות ב-32 שקלים כי אין לה גוון. עוד פעם עלה לי כל הנושא הזה. אז כתבתי לשופרסל הודעה, אני מאוד מקווה שהם יענו לי, ואני מקווה שהם יתייחסו אליי, ואני כמובן אעדכן, אני אפרסם גם בסטורי. אני מאוד מאוד מקווה שהם מתכוונים להביא מוצרים חדשים, כי אחרי סרטונים מלוקה היו כאלה שכתבו לי בתגובות, אולי זה מותג חדש, אולי הם עוד יביאו. מלוקה כבר כמה זמן בארץ, 1.5 שנה, בינתיים אין גוונים חדשים של מייקאפ. אז כאילו אני אומרת, זה מרגיז אותי, זה מרגיזה אותי האפליה הזאת, שלא כל אישה יכולה להרשות לעצמה לקנות מוצר יקר, אבל מצד שני לא כל אישה יכולה למצוא מוצר בגוון שלה, גם קונסילרים, כאילו, לא יודעת, תראה לי, תכף אני אלך להתאפר, אני אשתה קפה, אני אלך להתאפר, ואני אצלם איך שזה נראה, עליי לפחות, מזל שמצאתי לי גוון, כאילו אם אני אגיד, אני הייתי כהת אור, מה הייתי עושה? נראה לי כל המרוקו היה עולה לי, הייתי מה זה יוצאת עליהם. הוא גם ככה עולה לי. נון בית. אל תעיזו לכתוב לי על הבלגן שיש לי במטבח. באמת, אני משתדלת לשמור על הסדר, זה נורא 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 קשה כשיש תמ"א 38, אבל בגלל שאנחנו מצלמים עכשיו כאילו בכל הבית, אני מה זה אשתדל למצוא זמן ולסדר פה איכשהו שיהיה פוטוגני. כאילו לא ממש אכפת לי, אבל כאילו לטובתכם, הצופים שלי. אני אשתדל למצוא ככה, יש לי איזה כיוון, יש לי איזה רעיון איך אפשר לסדר, לפחות שבעין לא יהיה כזה בלגן. אבל זה תמ"א 38 בחיית רבק, כאילו. הבלגן של הבית זה הצרה הכי קטנה שלי כרגע, בואו נגיד את זה ככה. טוב, אני מצלמת את הקטע הזה, א' כדי להראות לכם איך יצא האיפור עם מוצרי קטריס. העליתי את זה בדיוק לסטורי, אז תעקבו אחריי באינסטגרם. וגם רציתי לסיים את הוולוג הזה עם ווידג' נורמלי ולא כמו שהיה עד כה. לא התאפרתי מלא זמן בחיי, אני לא מטפרת בדרך כלל, אלא אם כן אני מצטלמת. ותודה לאל, אני עושה את כל המאמצים כדי לחזור להצטלם, כדי להיראות כמו בן אדם. אני מסיימת את הוולוג, אני הולכת לאכול, כי תכף מגיעה אליי המודליסטית שלי, ויש לי היום 2 סדנאות פרטיות ברצף. דרך אגב, סדנאות פרטיות והשתלמויות למאפרים, אתם בהחלט מוזמנים, צרו אותי קשר, תקבלו את כל הפרטים, ואם אתם יושבים בבית, אם אתן יושבות בבית, ואתן אומרות, איך היא עושה את זה? אתן מנסות לחכות סרטוני יוטיוב וזה פשוט לא הולך לכן, תבואו, תלמדו. בקיצור, אוהבת אתכם, מקווה שנהנתם מהסרטון, מקווה שנהנתם מהוולוג, תלחצו על הפעמון ויאללה ביי.